Late Tuesday night, the cabinet approved a deal with Hamas to bring home captured soldier Gilad Shalit in exchange for the release of over 1,000 prisoners. להחזיר את גלעד הביתה, להחזיר את גלעד בנינו הביתה. אנחנו מחכים לשבוע 10 ימים עד שגלעד יחזור בדאגה רבה. Following the vote, Defense Minister Ehud Barak visited the Shalit family in their protest tent. גלעד עדיין לא פה, ואני מציע לכולם לשמור על קור רוח ועל איפוק, ולא להתלהב עד שנראה אותו כאן בבית בידיים של ההורים. Noam Shalit said that they will now take down their protest tent, which sat outside of the Prime Minister's residence in Jerusalem, and go home to wait for Gilad to return. Benjamin Spear reporting for the Jerusalem Post.